סייעתא דשמיא. ברוך השם, אנחנו זוכים להתחיל את התורה מחדש. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. אשרינו שאנחנו זוכים להתחיל, כמו שאנחנו אומרים כל שנה, בלי נדר. הגמרא אומרת, כל המשלים פרשיותיו עם הציבור מאריכים לו ימיו ושנותיו. היום אנשים מחפשים סגולות, אם הם בדוקות או פחות, אנחנו לא יודעים. אבל הגמרא אומרת שמי שמשלים שניים מקרא ואחד תרגום עם הציבור, מאריכים לו ימיו ושנותיו. זאת אומרת שבאותו שבוע, נאמר השבוע פרשת בראשית, אז הוא השבוע קורא פרשת בראשית. שבוע הבא פרשת נוח, שבוע הבא קורא פרשת נוח. זה נקרא משלים עם הציבור. לכתחילה, כל שבוע יקרא את השבוע שלו. אבל אם פספס, נאמר, בחומש ויקרא, הוא נזכר שהוא לא קרא פרשת לך לך, שיש לי עד שמחת תורה, יש לך עדיין אפשרות להשלים. אז זה לכתחילה, כל שבוע יקרא את הפרשה שלו. מי שקשה לו לקרוא הכל, אז יקרא הכל, כמו שהגאון מווילנה היה עושה. יום ראשון היה קורא את ראשון, יום שני קורא את שני, יום שלישי קורא את שלישי. ככה הוא מחלק לעצמו את הפרשה לקטעים קטעים, זה לא ארוך, זה 10 דקות כל יום. הנה יש לו כאן סגולה בדוקה, מה שהגמרא מבטיחה, משלים פרשיותיו עם הציבור, מאריכים לו ימיו ושנותיו. שניים יקרא ואחד תרגום. רמז, במילה הראשונה בראשית, בית גדולה, בראשית, הבית גדולה. בית, שניים יקרא, א' תף, יש לנו במילה בראשית, א' תף. ואחד תרגום, ראשי תיבות, אחד תרגום. מה נשאר, איזה אותיות נשארו? רש, שין, יוד. ירא שמיים, ילמד גם רש"י, כמו שהשולחן ערוך אומר. אז יש לנו שניים יקרא, ואחד תרגום, וירא שמיים, ילמד גם רש"י. רש, שין, יוד זה גם ירא שמיים, בראשי תיבות, ירא שמיים. אז מי שירא שמיים, ילמד גם רש"י. אבל לפחות, הדין הזה של ההלכה, קודם כל, שניים יקרא ואחד תרגום. פעם, אנשים מבינים תרגום, לא מבינים את הנקרא כמות שהוא. היום יותר קל לנו ללמוד רש"י מאשר תרגום. אבל אף אחד מכן, יש עניין גדול גם על פי הקבלה, לקרוא תרגום, גם שאנחנו לא מבינים. לקיים את המצווה הזאת, ואשרי מי שזוכר, נחטוף לעצמו את המצווה. כל שבוע חוק ולא יעבור, גם אם פספס, שישתחיל, ישלים. זה המצווה. יצאנו מהימים הקדושים, הימים הנשגבים. היינו ככה השראה של זמן שמחתנו, שמיני עצרת, זה הקדוש ברוך הוא, וימינו תחבקן, יביאני המלך חדריו, ככה נגיד לנו לשמחה בך. ימים קדושים, ימים גדולים מאוד, קשה לעזוב, קשה להתנתק. אבל למשל, למה הדבר דומה אומרים, אדם שנכנס לתחנת דלק, מתדלק, פול, מכל מלא עד הסוף. כל כך טוב לו להיות פה בתחנת דלק, אז הוא אומר, אני לא רוצה להמשיך. אומר לו, בשביל מה נשאר? תגיד לי, בשביל מה תדלקת? תדלקת בשביל להמשיך הלאה. נכנסנו לימים הגדולים האלו, בשביל לתדלק את עצמנו, בשביל להמשיך הלאה. הלאה, תמשיך, עכשיו אנחנו ממשיכים. התחנת דלק הייתה, עכשיו אנחנו נוסעים. והנסיעה הכי טובה, הנסיעה הבטוחה שיש, זה מה שאנחנו מתחילים מיד. בסיום הימים האלו, אז אנחנו מתחילים, לא מחכים אפילו עד שבת, מיד בשמחת תורה קוראים את כל מעשה בראשית. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אם אדם יודע, מיד כשהוא מתחיל לסיים את הימים האלו, אז הוא לוקח איתו למהלך השנה שבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, שהקדוש ברוך הוא אמר והיה העולם, והכל מאלופו של העולם, הכל בגזרת עליון, אז זה מובטח לו, אז הוא ככה מרגיש בביטחה, לא ירא, גם כי ילך בגצל מוות לא ירא רע, כי אתה עמדי. זה הביטחון שיש לאדם, כמו שרומזים על הפסוק, אלופינו מסובלים. אלופנו זה אם אדם יודע שהכל מאלופו של העולם, אז מסובלים. אז יש לו סבלנות לקחת על עצמו את הכל. ואלופנו, אם ככה, אם אתה יודע שהכל מאלופו של העולם, אז מסובלים. אז גם כלך וגם מה שיהיה, אני יודע, הכל הוא בסדר, הכל הוא לפי התוכנית, אין שיבושים בתוכניות. אומרים שהיה פעם אחת איזה קוסם קסמים, פרסם מודעות בחוצות העיר
שיהיה מופע מרעיל, ככה, מופע קסמים. הגיעו אנשים מכל קצתה, מכל הזה, הגיעו אולם ענק, 10,000 איש נכנסים שם, משלמים בכניסת הכרטיס, נכנסים, העולם מתמלא, סגירת השערים, אנשים ככה, לפי העיניים, ככה, מסתכלים על הבמה, הקוסם עולה לבמה, ונופף לכולם עם מטפחת אדומה, ככה לכולם לשלום, ופתאום מהמטפחת הזאת יוצאים יונים לבנות. הוא מוציא מטפחת לבנה, כל היונים חוזרים בחזרה. כולם מוחאים לו כפיים, איזה קוסם הוא. אחר כך הוא מוציא סכין, מראה אותה הסכין לכולם, כולם רואים איזה סכין חדה זאת. הוא פותח את הפה, בולע את הסכין, אחרי זה הוא שותה כוס מים, לא נודע כי באו אל קרבנה. עושה אפצ'י, מוציא את הסכין, תראו את הסכין, הנה. אז זה משגע, מוציא קרטון, שורף, מניק אש, מכניס את היד שלו, מראה לכולם את היד, תראו, היד לא נכוותה, לא קרה כלום, שום דבר. אז האנשים שם משתגעים. ואז הוא קורא לציבור, אומר להם, רבותיי, יש מישהו שמוכן לעלות פה לבמה ולתת לי את השעון שלו? הוא מוציא פטיש, 5 קילו, אומר להם, אני דופק עם הפטיש על השעון, קורך את השעון במטפחת, הוא ישמע רסיסים, הוא ישמע שזה מתנפץ, ואני אחר כך מוציא לו את השעון ותראה שהשעון שלם. יש מישהו מוכן לתת לי? עולה מישהו עם שעון של 20 שקל, עובר לו ככה, אני לא צריך שעון כזה. בוא תראה לי אם אתה... עולה מישהו עם איזה שעון יקר מאוד, משובץ באבנים טובות, עולה, נותן לו את השעון. הוא עוטף את השעון במטפחת, מתחיל לתת לו עם הפטיש במכות. כולם שומעים רסיסים. האדם הזה שיושב שם, שהביא לו את השעון, דואג או לא דואג? לא דואג. אחרי שהוא ראה שהוא בולע סכין ולא קרה כלום, שהוא מלפף לו במטפחת ומהמטפחת יוצא יונים, לא יודע, הוא יעשה פה איזה קולץ, הוא יוציא את המטפחת והשעון יראה שלם. זה רק קוסם קסמים, שהוא עובד על כולם ובאמת זה סתם בלוף. אנחנו לא רואים את הטריק שלו. אבל הקדוש ברוך הוא אמר והיה העולם. ואם אדם שומע לפעמים איזה שעון מתנפץ לו, איזה רסיסים במהלך החיים שלו, אם אתה יודע שאתה עומד פה ליד קוסם, אז מה אתה דואג? זה הביטחון שיש לנו. אם אדם יודע שבראשית ברא אלוקים, שהקדוש ברוך הוא אמר, והיה העולם, והכל פה עובד לפי רצון השם, ואין פה שום דבר אחר מרצון השם, אז מה אתה דואג? אני פה ליד מישהו שהוא לא קוסם קסמים והכל יכול במרכאות, הכל יכול באמת. זה הביטחון של האדם. החתם סופר אומר רמז יפה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, אומר, וכתוב בתיקוני הזוהר, בראשית זה אותיות ברא תאיש. המילה בראשית זה 6 אותיות, אפשר להחליף את החילופי האותיות האלה עם בראשית 720 פעם. מי שיחשבן, אתה יכול לעשות את הבראשית עם הברא השיעית, ירא שבת, שבר השיעית, כל מיני זה, זה כל זה ככה החילופים, 720 פעמים אתה יכול, זה ככה כתוב בספר היצירה, שתי אבנים, כאילו שתי, אם זה מילה של שתי אותיות, אז אני אומר שתי בתים, כמו אב, אז אני יכול לעשות אב ובא, לא, אני לא יכול להחליף את המילה הזאת עוד, או אב או בא, אבל אם זה כבר מילה שכתובה אגב, אז אני יכול לשחק עם זה בשש, 6 פעם, אגב, אבג, גבה, גאב, ככה אני יכול לשחק. אם זה מילה של 4 אותיות, 24, נכון? לפורים, נכון? 24 פעם. אם זה 5 אותיות, אז זה 120 פעם. לכן אומרים שיש 120 צירופים של שם אלוקים, כי שם אלוקים זה 5 אותיות. אז את השם הזה אתה יכול לכתוב ב-120 צורות. אם זה 6 אותיות, אז זה 720 אותיות, 720 פעם. יותר מזה, זה כבר מה שאין הפה יכול לדבר והאוזן יכולה לשמוע. אז אומר החתם סופר, בראשית אותיות ברא תאיש. מה הרמז בזה? אז הוא אומר שהקדוש ברוך הוא, תאיש זה עז. עז זה רומז למידת הדין. הקדוש ברוך הוא בהתחלה רצה לברוא את העולם במידת הדין. אבל ראה שאין העולם יכול להתקיים, עמד ושיתף את מידת הרחמים.
מתי אלו של אברהם אבינו נברא? בערב שבת בין השמשות, ככה המשנה אומרת במסכת אבות. אז הוא אומר, תראה שביום השישי כתוב, ויחל אלוהים ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו. אז הוא אומר, שם כתוב, ויחל אלוקים, כילוי, וישבות, שביתה, וויברך אלוקים, ברכה. זה ראשי תיבות, כסף, כילוי, ויחל, שביתה, וישבות, וברכה, ויברך אלוקים, זה כסף. זאת אומרת, כבש, זה אלו של יצחק, זה רומז למידת הרחמים. אז הקדוש ברוך הוא בהתחלה, בראשית, בהתחלה הקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם במידת הדין, ברא תאיש, תאיש זה עז, זה מידה, זה עזות. אבל ראה שאין העולם יכול להתקיים, עמד ושיתף מידת הרחמים, וככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אז הביטחון שלנו זה מה שאנחנו יודעים, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הרחמים. הקדוש ברוך הוא שיתף את מידת הרחמים, וכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה חסד ורחמים. המדרש אומר שכשהקדוש ברוך הוא ברא, פתח וברא בראשית ברא אלוקים, אז באה האות א', האות א' אמרה, למה לא פתחת את התורה בי? אז הוא אמר לה, אני פותח את עשרת הדיברות באנוכי אשר אלוקיך. אבל עדיין, למה לא פתחת את התורה בבראשית? אז המדרש אומר, כתוב בילקוט, שהוא אמר לה שהאנוכי א' זה ארור, ב' זה ברוך, אז אני לא יכול לפתוח. אז שואל המערש קלוגר, רבי שלמה קלוגר, אז רגע, אז אם א' זה ארור, אז למה פתחת את עשרת הדיברות באנוכי? אז לא יודע, תמצא איזה מילה שמתחלפת שמה וזה, ותתחיל גם כן בבית. אתה לא יודע, תגיד בסייעתא דשמיא, בעזרת השם, לא יודע מה תגיד, אבל אם א' זה ארור, אז תשמע, אי אפשר להתחיל. אז הוא אומר, התורה הרי זה ברכה לעולם. עם התורה האדם יכול להפוך את הכללה לברכה. אז עם התורה, אין בעיה להתחיל את האנוכי באלף. נכון, א' זה ארור, אבל יש לך פה עשרת הדיברות, יש לך פה קבלת עול תורה. כשאתה מקבל עול תורה, הקדוש ברוך הוא יהפוך את הכללה לברכה. גם אם זה א' וא' זה ארור, אל תדאג, אתה מקבל עול תורה, זה הכל מסודר. אבל להתחיל את התורה בב' ועדיין לא היה תורה, עוד לא קיבלנו את התורה, זה תחילת בריאת העולם, שם אני לא יכול להתחיל באלף, שם אני צריך להתחיל בב'. אז הוא אומר, זה מה שכתוב, בראשית ברא אלוקים, ב', תתחיל בב', בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הוא אומר, למה? אתה יודע למה? כי הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. התורה נקראת אור, כי נר מצווה בתורה אור. ועדיין אז התורה לא הייתה, אז היה חושך על פני תהום. אז כיוון שהיה חושך, אני לא יכול להתחיל את התורה באלף, אני צריך להתחיל בב', ב' זה ברכה. כתוב, כבר צריך לסיים, אבל הפרשה כל כך מלאה. כתוב ביום השישי. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו. כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. הקדוש ברוך הוא ברך את יום השביעי ויקדש אותו. יש, ליום השביעי יש לו ברכה מיוחדת ויש לו קדושה מיוחדת. מה הברכה של היום השביעי? אנחנו אומרים בהבדלה, המבדיל בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, בין יום השביעי לששת ימי המעשה. אז אתה יודע מה ההבדל בין שבת לבין שאר הימים לששת ימי המעשה? כמו שאתה רואה שיש הבדל בין 12 בצהריים ל-12 בלילה, אפילו ילד קטן יגיד לך, ודאי שיש הבדל, 12 בצהריים, החמה או השמש עומדת באמצע הרקיע, מהירה בכל הכוח שלה, 12 בלילה, ובקושי הירח אני רואה, תלוי באיזה יום בחודש, לא תמיד רואים אותו בכלל. ככה יש הבדל בברכה בין שבת לבין שאר ימות לששת ימי המעשה. אומרים את זה כל שבוע, מבדיל בין קודש לחול ובין אור לחושך, בין ישראל העמים ובין יום השביעי לששת ימי המעשה. ההבדלה שיש בין יום השביעי זה לא סתם עוד יום שהשמש שוקעת ולמחרת בבוקר השמש זורחת, יש הבדל גדול מאוד. אנחנו בעיניים שלנו לא רואים את זה, אבל תדע לך שיש הבדל גדול. והקדוש ברוך הוא בירך את היום הזה. הזוהר הקדוש אומר, והזכרנו את זה בשנים שעברו, כל ששת ימי המעשה מתברכים מהשבת. השבת באמצע, רביעי, חמישי, שישי וראשון, שני, שלישי, יונקים מהשבת פרשת בראשית. רביעי, חמישי, שישי הבאים, ינקו מנוח.
וראשון שני שלישי עדיין יונקים מנוח. וכן על זה הדרך. ששת ימי המעשה יונקים מהשבת. השבת זה לא סוף שבוע, אומרים טוב בוא ניסע חמשוש לסוף שבוע. השבת זה המרכז, זה האמצע של השבוע, זה הלב של השבוע. סוף שבוע זה יום שלישי. ככה בשביל התורה. ויברך אלוקים את יום השביעי, הקדוש ברוך הוא ברך את היום השביעי. ואם היום, אם הששת ימי המעשה מתברכים מהשבת, אז זה אדם צריך לדעת שככל שהוא מענג את השבת, אז היום השבת מבורכת אצלו, והשבת משפיעה ברכה על שאר ימות השבוע. אם אדם מענג את השבת, אז ששת ימי המעשה יהיו מבורכים. אבל אם אדם לא מענג את השבת, אז הולך לו צולע באמצע השבוע, או שהשבוע הלך לי צולע. אתה יודע למה הלך צולע? תסתכל טוב מה היה בשבת, תבדוק איך היה בשבת. אם שבת היה טוב, תדע לך, זו סגולה שכל השבוע יהיה טוב. עד ראשון שני שלישי. איך מענגים את השבת? עם שני סקים של גרעינים, יש כאלה אנשים, ככה זה העונג שבת שלהם. עונג שבת האמיתי, אדם צריך לדעת, עונג שבת האמיתי כתוב בזוהר הקדוש בפרשת שלח לך. הנשמה היתרה ניתנת לאדם, כל יהודי באשר הוא, כל יהודי. זה לא משנה אם הוא רחוק, קרוב, כל יהודי מקבל את הנשמה היתרה. והנשמה היתרה יורדת בערב שבת וחוזרת במוצאי שבת. במוצאי שבת כתוב בזוהר בפרשת שלח שיש היכל גדול. מלא בנשמות יתרות, והם עומדים שם בתור, כולם מתקבצים, כולם מתקבצו באולך, והנשמה היתרה בתורה, כל אחד לפי התור שלה, צריכה להגיד איזה חידוש, שואלים אותה, מה החידוש שמעת? איזה חידוש קיבלת שם למטה? מה שמעת שם למטה? איזה, יש איזה משהו? אני זוכר, הרב עובדיה עליו השלום היה אומר, נשמה יתרה שהלכה פה לשיעור תורה, שמעה מדרש, שמעה הלכה, מספרת, גם אם פה האדם לא זוכר, הנשמה היתרה זוכרת הכל. מתחילת השיעור ועד סופו, גם אם הוא ישן, הנשמה שומעת. עולה למעלה, אומרת, תשמעו עכשיו הרצאה. טוב, שמה לא לוקח לשעה להגיד את זה, שמה בפק, כבר מרצה שעה שלמה, הזוהר אומר, שכשהנשמה היתרה אומרת חידוש למעלה, כמה נשיקות היא מקבלת, כמה ברכות היא מקבלת, וכשהנשמה מקבלת את הברכות האלה, היא מברכת את אותו אדם, אומרת, אשרי האדם שבזכותו לא התביישתי. אומר אבל מסכנה הנשמה הייתה אצל איזה אדם רחוק. לא שמע שום כלום בשבת, אפילו קידוש לא עשה. מגיע לשם התור שלה, תגידי, מה שמע? אני לא דורש בפני קהל. לא, תגידי. מה היא תגיד? מסכנה, מה היא תגיד? היה איזה בחירות בארצות הברית. את מי זה מעניין שמה למעלה? מסכנה איך היא מתביישת שמה, השם ישמור. אני לא רוצה להמשיך מהזוהר אומר, מה היא תעשה לו אותו אדם? תעשה לו מי שברך או השם ישמור ההפך. מסכנה, האדם הזה גרם לה בושות בעולם הנצח. כמה בושה נגרם לה? אשרי האדם שמענג את הנשמה היתרה ושומע פה איזה הלכה, שומע חידוש. כמה הנשמה היתרה מברכת אותו. ויברך אלוקים את יום השביעי, הקדוש ברוך הוא ברך את היום הזה. נסיים בסיפור שסיפר הרב קפלן. זה סיפור ידוע, כמה זה מחזק כל פעם בפרט. משבוע הבא, שעון חורף מתחיל, ימי שישי מתקצרים, אז כל אדם צריך לדעת, חכם עיניו בראשו, אדם יעשה, אני ככה עשיתי לעצמי את הדבר הזה, הסתכלתי, בחנתי את עצמי, איזה דברים שבן אדם נזכר סמוך לזמן בהדלקת נרות. מה אתה צריך לעשות? פתאום אתה צריך לדאוג לניילון של השולחן, אתה צריך לצחצח את הנעליים, אתה צריך לעשות כל הדברים שנזכרים בשנייה האחרונה, את כל זה תעשה ב-12 בצהריים. כל, זה צריך לסדר את הנרות, אי שכחתי, ב-12 בצהריים תעשה. קודם כל, ככה בן אדם חושב על הדברים האלה, אז זה גורם לו שהוא באופן מעשי הוא מונע לעצמו את הלחץ של הרגע האחרון. סיפר הרב קפלן, הרב קפלן היה רבה של צפת, כמעט 40 שנה. הוא סיפר שהוא היה בחור, ואז כשהוא היה בחור, אז היו בחורים אוכלים בחוץ לארץ, היו אוכלים אצל... אוכלים ארוחות, לא היה פנימיה, הוא היה הולך לאיזה בעל בית, והבעל בית מקבל אותו, נותן לו ארוחה, והוא סיפר שהייתה אישה שסיפרה לו את הסיפור. אישה הייתה עקרה, נולד לבן אחרי 10 שנים, בערך. הילד לא התפתח. מה שהיה אוכל, היה מקיף. נשאר כזה צנום, שדוף קדימה שנקרא, ככה, זה
הרפואה בזמנו אז הייתה ממש לא עם הרבה, לא התקדמה כמו שהיום. הלכה לרופא של העיירה, הרופא של העיירה אמר לה, תמעי, פה אין לי מה לעשות לך. תחיל למרשה. שם הרופא הגדול, שם הרופא הגדול נמצא, תלכי אליו, תראי מה הוא יכול לעזור לך. היא נסעה למרשה. כשהגיע אליו, הרופא אמר לה, תמעי, הלב של הילד לא טוב, אני לא יכול, אין לי מה לעשות. לרפואה אין תרופה לזה, אנחנו הרופאים לא יכולים לעשות כלום. מה שנקרא, בלשן המשנה, ירעה עד שיסתיים. אין מה לעשות, השם ישמור. האמא הייתה ממש בוכייה, מה היא יכולה לעשות? חשבה בחזרה, לחזור בחזרה לאיפה שהיא הייתה. אמרו לה, שמעי, פגשה שם איזו אישה, אמרה לה, שמעי, בכך את חוזרת, והיא בדרכך חזרה, תגנסי לרדין. חפץ חיים נמצא שם, חפץ חיים כבר היה מבוגר מאוד, מעל גיל 90. אבל תראי, אם את יכולה להיכנס שם, תיכנסי. קבלי ברכה, מה את מפסידה? טוב, אבל באמת אין מה להפסיד, רק להרמיח יש. היא נכנסה לרדין. חפץ חיים כבר היה בסוף ימיו, כבר לא קיבל אנשים, לא היה שייך להכניס, אבל זה לא יודע בדיוק איך היא הצליחה להיכנס עם הנכד של החפץ חיים, לבוא איתו בדברים. אמר לה, תביאי, אני אכניס את הילד. נכנסה עם הילד לחפץ חיים. והנכד אומר לו, סבא, הילד ככה וככה וככה, הילד לא מתפתח, כל מה שהוא אוכל הוא מקיא. הרופאים אומרים שאין תרופה. סבא, הושיע הצדיק, כי באו מים עד נפש. והחפץ חיים, אהבת ישראל שלו הייתה גדולה מאוד. ידוע שהרב מפונוביץ', הרב כהנמן, הוא סיפר על הפעם הראשונה איך הוא התקרב לחפץ חיים. הוא היה צמוד לחפץ חיים שנים ארוכות. הוא סיפר איך הוא התקרב לחפץ חיים. כשהוא היה בחור, אז הוא היה בדרך לישיבה. אבל איך זה תיכנס, תעבור דרך רדין ולא תיכנס להגיד שלום לחפץ חיים? הוא בכלל לא התכנן ללכת. טוב, תיכנס, יקבל ברכה, וימשיך לישיבה. כשהוא הגיע ליד הבית של החפץ חיים, אז הוא שמע את החפץ חיים בוכה. הוא היה בעליית, החפץ חיים היה למעלה בעלייה, והוא עומד למטה ליד הבית שלו, והוא שומע אותו בוכה. אז הוא שאל, מה קרה? אז אמרו לו שהחפץ חיים מתפלל על איזה אישה, אז הוא היה בטוח שזה בטח הבת של החפץ חיים, או הנכדה שלו, אם הוא בוכה ככה. אז הוא שואל, מי זאת? אמר לו, איזה אישה פה בעיירה, שהיא יכולה, החפץ חיים, מתפלל עליה. אומר, מה? ככה? בבחיות כאלה? מפה אני לא זז. וככה הוא אומר שזה, הוא היה צמוד לחפץ, עד סוף הזמן אפשר איפה שהוא היה. זה אהבת ישראל שהייתה לחפץ חיים, גם זה אישה, באשר היא, מה משנה, יהודיה, צריך להרש עולמות בשביל להתפלל. אז הוא אומר, סבא, הילד ככה וככה. אז החפץ חיים אמר לה, את מוכנה לעשות מה שאני אגיד לך? היא כבר בראש שלה, מהבית, מה הולך להגיד לי פה, לצום שבבים, לצום מיום ראשון עד יום שישי. מה שהרב יגיד, אני מוכנה לעשות. אז הוא אמר לה, תקבלי על עצמך שכל יום שישי, מחצות היום, את כבר סיימת את כל ההכנות לשבת. השולחן ערוך, המפה פרוסה, הנרות מוכנים. אמרה לו, זהו? זהו. זה ברכה של יום השביעי, זה ברכה של יום השבת. השבת תברך אותך. וככה היא עשתה. היא הלכה לבית, והיא מספרת שכבר בדרך, אז היא רואה שהילד כבר פחות מקיא, והילד מבקש אוכל. בחיים זה לא קרה שהילד יבקש אוכל. הילד כל הזמן מקיא, הוא לא רוצה לאכול לך, צריך ללחם איתו בשביל להכניס לו אוכל. והילד לא מקיא. הגיע לבית, והילד אוכל ואוכל והתפתח וגדל, והיה לה ביקורת שהייתה צריכה ללכת שוב פעם לרופא. היא הלכה לרופא, והרופא אומר לה, גברת, זה לא יפה מה שאת עושה. אז אמר לו, מה? אמר לה, את עומדת עליי, את מביאה ילד אחר, את מביאה לי את הבן השני שלך. אמר לו, הלוואי והיה לי עוד בן, אין לי עוד בן, זה הבן היחיד שלי. אז הוא אמר לה, אנחנו לא יכולים, אנחנו, יש לב לבן אדם, אנחנו יכולים לרפות את הלב. אבל אם הלב הוא פגום, אנחנו לא יכולים לייצר לב חדש. וצדיקים יכולים לעשות לב חדש. זה הכוח שהחפץ חיים אומר לה, תקבלי על עצמך, השבת זה ברכה, ויברך אלוקים את יום השביעי ויקדש אותו. מי שמקבל על עצמו לענג את השבת, עונג אמיתי, עונג רוחני, אז הקדוש ברוך הוא יענג אותו, אז יהיה לו באמת שפע של ברכה ושפע של הצלחה. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לעשות את רצונו באמת. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. אמן. ברוך ה' לקשר ברצה, הקדוש ברוך הוא יזכות את ישראל.
שבא להם תורה ומצוות שלהם, אמר, אדוני חפץ, תורה ויעדים.